ורבותיי, עם ישראל נמצאים במצרים, בממתת שערי תומה, בשעבוד נורא והיום, שעבוד נורא והיום שלא נתפס בשכל אנוש, רבותיי. איזה שעבוד, איזה קושי, איזה צער, איזה סתר, הרגשה של כביכול, מה איתנו? מה זה? איפה השם? אבל ויאמן העם, ויאמן העם. האמונה, רבותיי, נשארה חזקה. עם ישראל לא ויתר, עם ישראל לא נתן לעצמו לרדת למטה, לרדת לקרקעית. רבותיי, אין יותר נמוך בקרקעית מאשר הייאוש. דעו לכם, אין דבר יותר נמוך מייאוש. אל תחפשו, אדם שאמר שהוא נפל, זה עדיין לא נפילה. אם הוא מאמין שהוא מסוגל לתקן, הוא לא נפל. אתם יודעים מתי הנפילה הגדולה? ייאוש. זה נפילה. גם במקום הנמוך שלך, השם נמצא איתך שם. כי תעבור במים איתך אני, ונערות לא ישתפוך. כי תלך במה שלא תקווה, ולעבור לטבער בך. והקדוש ברוך הוא נמצא עם האדם, עם עסק שמיים שמעת, והציע שיהיה לי נקע. כל ספרי חסידות כתבו מזה, גם בעל שם טוב, גם אנחנו מברסלב, כולם כתבו. מה זה עם עסק שמיים? גם אם אני אגיע לגבעים גדולים בעבודת השם, השם עתה. הציע שאול, גם אני ירד לשאול תחתית. מר מינן, אם אדם ירד למקום הכי נמוך, הקדוש ברוך הוא נמצא איתו. הוא בא לעזור לו. אני השם השוכן איתם בתוך תומאותם. מה? שוכן איתם בתוך תומאותם? כן. גם בתוך תומאותם הוא נמצא איתם. הקדוש ברוך הוא לא עוזב את עם ישראל, רבותיי, לרגע. לרגע לא עוזב. כי אם הוא היה עוזב, לא היינו פה. זה מי כמו שאמרתי לפני כמה שבועות, שקדוש ברוך הוא אומר, האדם אומר, קדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, כל החיים, ראיתי ארבע צעדים, שתיים שלי, שתיים שלך, למה דווקא ברגעים הקשים היה רק שתי צעדים? למה דווקא ברגעים הקשים עזבת אותי? וכביכול עונה לו הבורא, אתה צודק, ברגעים הקשים היה רק שתי צעדים, אבל זה השתיים האלה, טעית, זה לא שלך, זה שתיים שלי. אז איפה אני? טעית על הידיים שלי. כי אם לא היית על הידיים שלי, היית מת מזמן. רבותיי, נזכור, אין מציאות לאדם להחזיק משנייה אחת בעולם הזה, אפילו ברגעי הטוב שלו, ברגעי הטוב שלו, בלי חסד השם, וקל וחומר בן בנו של קל וחומר ברגעי בר מינן, ברגעים הקשים. אז נפול ולבלבל את המוח ולומר, השם לא עזר לי, חס ושלום. זו כפירה מוחלטת. שם כל הזמן עוזר, וכל הזמן חסד אל כל היום בלי הפסקה.